שם המפלגה אני ואתה זה מלשון אני ואתה נשנה את העולם, או מה, זה, מה מסתתר? אדוני, זה שילוב, הייתי אומר, של מאמר מאוד ידוע של מרטין בובר, יחד עם אני ואתה נשנה את העולם של אריק איינשטיין, ויחד עם רעיון חדש במחשבה המקורית של חירות ושוויון חברתי-כלכלי במעמד שווה של דוקטור אלון גלעדי.